זה היה חצי חי. לא הוהי, לא הוהי. היא לא הייתה. יש להם פה מה לאכול בכל זאת. לא. חוכי. חוכי, אחי, לעזור. חוכי. לא, לא. מה זה יש להם? אתם יודעים איך קוראים לתופעה הזאת? תמר. מה? שהנשרים הם תמיד האחרונים שאוכלים את הנבלות. את איך קוראים להם? מי שצוחק צוחק אחרון? לא. הסניטרים של הטבע. אלה שמנקים את הטבע. להבדיל מהפיל, זה בשר טרי. נכון. זהו, ממש אוכלים, מחזיקים ברגליים ואוכלים. פותחים, מושכים. לא צריכה להיות בהם, זה מסתכלים מה את גורמת כל פעם שאת באה. את לא צריכה לבכות. מה, איתי הכי כיף. איך שהם עובדים עם הרגליים. כן, אה? הוא רוצה להביא לחיבור. סיננת אותי. תבזוזי, אל תסנני אותי ככה. מה שנשאר זה רק השלג. וואי. אפילו יותר טוב. סליחה. רגע, זה צפת לי לשמוע.